5:13 דקות, אתם אצלי בחדר, בשדרות בן ציון, נקרא שיר בשם כישלון, לכבוד יום השירה. השירה הייתה מין כישלון, אבל נעים. טעמו כקצפת אמש הכישלון, טעמו כקצפת אמש הכישלון. בסוף שלל המהלכים, ראשי ניצב מתחת ללב, אבל אלו צעדים היו עד אז, אלו צעדים. אלו קוביות נהדרות, מצופות דבש וקינמון, אלו קוביות נהדרות. ירקתי לתוך הבארות העמוקים ביותר, לבשתי את החוטלות הצבעוניות בעיר. התקלחתי תחת אורות זוהרים בהירים חשמליים, מאלף מראות אחוריות שבורות. מה נשמע? לא שכבתי עם חצי עיר כפי שמספרים כולם, שכבתי עם החצי השני שמכחיש זאת. לא רקדתי בכל ההיכלים הטובות, אבל בכל מסיבה קיבלתי זר שושנים. לא הקדמתי את זמני, לא עשיתי זאת בדרכי, רק חייתי זמן שאליו לעולם לא תגיעו. מה נשמע? יום השירה 2012.